שלום כולם, כאן בועז פיילר, פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון לדצמבר 2015. אז היום אנחנו פותחים את היום עם ירח באריה במשולש גדול בשמיים, יחד עם מרקורי ואורנוס, מה שיכניס הרבה מהירות לתוך היום הזה, תקשורת נהדרת, ובכלל זה יום שחשוב שנצא בו מהקומפורט זון שלנו, שנהיה, שנראה את הצבעים הייחודיים לנו, האינדיבידואלים שלנו, שנחשוב מחוץ לקופסה, שנהיה אדפטיביים, גמישים ומהירים. והיום אנחנו יכולים עם המרקורי הזה והירח הזה פשוט לתקשר בצורה נהדרת, לספר את הסיפור שלנו כמו שצריך. אז תשתמשו ביום הזה. מה שכן, יש היום זווית מרובעת בין חירון למרקורי, מה שצריך להזכיר לנו שהמילים שלנו יכולות להיות, יכולות לגעת בכאבים. ולכן כדאי שגם נהיה רגישים עם איך שאנחנו מתקשרים את עצמנו היום, ואם אנחנו נתקלים במשהו כואב, אז לא להתעקע עליו, פשוט להשלים ולהמשיך הלאה. שיהיה לנו יום מוצלח, כאן בועז פיילר, להתראות.